ורקורד, פליי, עולים, התוכנית הערה, הכי ערה, שיחות עם אלוהים. אז הרדיו הזה, קודם כל שלום. שלום, שלום, שלום לכל מי שהתעורר ולכל מי שער ומי ששמח לו בהבנה הזאת. אז אנחנו שיחות עם אלוהים, הערוץ הזה שקצת מתחיל לבלבל חלק מהאנשים בקטע טוב וגם בקטע לא טוב, אבל אין מה לעשות, זה חלק מהסיפור. כל מיתוס נועד כדי שהוא יישבר. אז הנה אנחנו פותחים בעצם בסוג של איזשהו קרנבל, כי מי שיודע יודע. בום. מי שרוצה לפנות אלינו, להעלות רעיונות לתוכניות, אין פה nobody wanna be nobody, we only wanna be. אנחנו פשוט רוצים להיות, מגיע לנו להיות, מגיע לנו לחיות. שלטו לנו בתקשורת, שלטו לנו בטלוויזיה. אנחנו נמצאים כבר איזה שנתיים בתוך איזשהו משהו מאוד מאוד מעניין שנקרא, קוראים לו הקהילה הערה. הקהילה הערה, אוקיי, אנחנו נשים את זה, טוב. הקהילה הערה. אנחנו עושים כזה דבר. כן, נראה לי שאני אגביה אותו. בדיוק, זה יותר קל לדבר. אז קודם כל שלום לכולם, רדיו הערים, שיחות עם אלוהים, talks about God. אנחנו בעצם מרכזים פה את כל מה שחשוב, בעיקר, הכי חשוב, בתוך כל המתמטיקה הגדולה הזאת של כל הכאוס הזה. מצד אחד אנחנו מחזיקים ביד את החיים האלה מממד 3, מי שעדיין שם, ומצד שני אנחנו מודעים ויודעים שהולך לקרות משהו מאוד גדול. אז כן, אז כמו שכולם, מי שיודע יודע שהמשהו הגדול הזה ממש נמצא לפנינו, אז אנחנו רוצים, מה שנקרא בימים המיוחדים האלה, לתת לזה כמו שיש בערוצי הטלוויזיה. היה פעם כזה מין נכנסים לשידור מיוחד, אז שידורים מיוחדים בעקבות כל מה שקורה, כי אין שום תקשורת שיש לה בעצם לעמוד מול האילומינצי ולהגיד בקול גדול fuck you אילומינצי. אנחנו לא נסבול אתכם יותר, ואנחנו רואים אתכם איפה שאתם באמת נמצאים, וזה מה שאנחנו נקרא היום. אנחנו בעצם נרוץ ישר לדבר הכי חדשותי שקיים בתוך מה שקורה היום בעולם הזה, שכל מי שחושב שהוא מה שנקרא מכיר באלוהים, אז מי שלא מכיר ביחזקאל, או מי שלא מכיר בדרך שבה יחזקאל אומר את הדברים ואיך שהיא נשלחה להגיד אותם. למה זה חשוב איך נשלחה להגיד אותם? הרי לא כל אחד יכול באמת לקום ולקרוא את המילים האלה ולהגיד רגע, המילים האלה כתובות ככה, המילים האלה כתובות ככה. זה גם ככה גם בדיוק לא יכלו לעשות את זה אותם מפרשים. יש דבר כזה שנקרא מקרא, ויש מי יודע מה זה אומר. מי שמכיר את התנ"ך, מי שלומד אותו, מי שמבין אותו, יודע שאלוהים הוא זה שעושה את כל העניינים, ואלוהים הוא זה שזמם את המזימות, ואלוהים הוא זה שמפיק מה שנקרא את המרגליות מתוך הספר. זה אומר שאם הגיע מידע שקשור במקביל לספר, מה שראיתם בסרטון 1 ובסרטון 2 של המחוגה והסרטון של יחזקאל 37, אם לא ראיתם אותו אז תכנסו לקישור, תראו את הסרטונים האלה, כי שם בעצם יש תהליך שמסביר בדיוק למה אנחנו פה ולמה יש לנו רשות להיות פה, ויותר מזה למה אנחנו אלה שדופקים להם בדלת. מי שראה את שובר שורות יכול להבין על מה אנחנו מדברים. מי שראה את שובר שורות יכול להבין על מה אנחנו מדברים, כי המטרה שלנו היא ממש לעשות מה שיחזקאל אמר לנו לעשות, יחד עם נביא או נבואה שמתקיימת בעיתה. עכשיו זה התקיים בעיתה. 2006 נולדה המגילה, התגלות האלוהית שמספרת על שקר הקובייה. הקובייה הזאת היא הקעבה. הקעבה היא הקחבה, הזונה ממצרים. כן, כן.
שהיא השתלטה תמיד, הייתה פייט מול אלוהים. היא תמיד המירה את כבודו בתבנית שור אוכל עשב. עכשיו, כל מי שעוד לא עבר את המסוכה הזאת של להבין שתפילין ומזוזות וספרי תורה וכל הדבר הזה כתוב בדיו עפצים, שזה חומר שעשוי מתרביות תולעי נימפה, שזה הדבר שגורם לכישוף הזה שאתם נמצאים בו, ובגלל זה אתם לא מבינים אפילו מה אנחנו אומרים פה. אז קודם כל ללכת ללמוד מה זה הקובייה ומה זה הנרטיב של הרגשות ששיחקו לנו בה, להבין מה זה הקובייה, מה שאתם שמים על הראש וקושרים אותו בסד או מזו כל בוקר ומתפללים ללוציפר ברכות השחר כשאתם שמים את הטלית של המצרים עם הפסים, זה הפסים של המצרים, של הפדופיליה. אוי אוי אוי, אלוהים שישמור אותנו, אוי אוי אוי. אמרנו שיחות עם אלוהים? אז יאללה, שיחות עם אלוהים. מי שרוצה לדבר ובאמת לשמוע את מה שנקרא, את קולו, ג'ה וויס, את קול יא, את קול הים, את קול הים האדום, אותו הדם שנשפך על הילדים שנשתו כיין, ואנחנו בתמימות עוד נתנו לזה לקרות ונתנו לזה לקרות, והארגזים של מחולות שלקחו ילדים בתוך, כמו צנצנות, כמו תולעים, הובילו אותם בתוך כלובים. אנשים שיתפו פעולה עם משהו שממזמן היינו צריכים לסגור את המדינה או את העולם בגללו. אז אף אחד שלא יבוא לי בטענות עכשיו מדוע אנחנו נמצאים במצב הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו. הסיטואציה הזאת שאנחנו ממשיכים ללכת ומחזיקים יד אחת בביצים של גוג ויד שנייה מנסים להתפלל לאלוהים כמו איזה תפילת גנב, זה לא עובד. מי שלא שם עוד קיסם למדורה לא יבין. לפחות שימו עוד קיסם למדורה, תשרפו, תתחזקו בן אדם שילחם בשבילכם, כמו שהיינו מחזיקים פעם את הדתיים לכאורה בישיבות. המסלול הזה הוא מסלול מאוד מאוד מעניין. הוא מסלול שמוביל אותנו להבנה שאנחנו הבלבטים. המקום הזה שבו אנחנו הבלבטים, דרך הספר, דרך ספר עץ החיים, יחד עם כל מה שאנחנו צריכים לדעת על השקר ועל האמת. זה כל כך קריטי לעצור בנקודה הזאת ולהבין את שקר הקובייה בתוך המחוגה, כן? יש את פרח החיים, שהוא זה שמקיים את המגן דוד, והמגן דוד הוא בעצם המנורה שנדלקת בהוד והדר ויופי על פרח החיים. אין דבר כזה קווים ישרים. קווים ישרים מתקיימים על קווים עגולים. מי שסרטט יודע את זה. עכשיו, קו ישר, בשביל לקבל אותו, צריך להבין את המקור שלו, את המעגליות שיצרה אותו. ואז אנחנו מבינים את התדר. כשאנחנו מבינים את התדר, אנחנו רוטטים נכון, והמחלות שנאספו בתוך האוזניים, בתוך הקונחיות שלנו, בתוך הכאבים שלנו, בתוך המרה שלנו, בתוך האיכסה שלנו, בנו את החולי הזה. כאשר החולי הזה לא היה קיים, אם אנחנו לא היינו מסכימים לאפשר אותו. חולי הוא לא מחלה שבאה משום מקום ותוקפת אותך בגלל שקוראים לך XYZ, אלא היא באה ללמד אותך איך ליישר את עצמך כי קוראים לך XYZ. זה שקוראים לך XYZ זה נכון. יש לנו מספר DNA, וה-XYZ הזה הוא המספר DNA שלנו. ואיתו אנחנו בעצם דורשים חזרה את עץ יהודה, שזה פרח החיים, המפעיל את המנורה של בית המקדש. ואיתו אנחנו מרימים חזרה ומקימים את עצמות יוסף, שזה עצמאות יוסף, שזה הצדיק הלב, שלקחו ושמו לנו אותו במח העצם מאחורה. אם תסתכל על התפילי, תראה שהוא הצלב ששמו לך אותו על הראש, כדי לשתק לך את המוח ולשתק לך את העין ולהרדים לך אותה, ובככה הצליחו להסתיר את בבת עיניך שאפילו לא תשמע את הדברים האלה עכשיו. אז אני מדבר לא רק אליך, אני מדבר אל העין הזאת שלך, ואם היא זאת שתשמע, אולי יש לך סיכוי לצאת. אבל יש מצב שהבבל ינצח אותך, אז תבדוק מה יותר חזק לך, בבל או בבת עיניך. לחקור לפחות בשקר, תגיע לקובייה, תגיע לפרח, מהפרח תגיע ליוסף, מיוסף תגיע הביתה לעץ אפרים. בואו נקרא את יחזקאל ל"ח.
ויהי דבר יהבה אליי לאמור, בן אדם, שים פניך אל גוג. אתם יודעים מה? בואו לפני כן. יש משהו גדול שקורה פה בעולם. המשהו הגדול הזה, קוראים לו לבנות את ירושלים על עורי. אז בואו נבנה את ירושלים על עורנו. נשים קצת מוזיקה. ג'רוזלמה. ואני תכף אחזור ליחזקאל המתחם. ג'רוזלמה זה הריקוד שהאפריקאים אנחנו לומדים לקיים אותו עלינו. צפונה, דרומה, ימה, קדמה, אירופה. כל הרעיון לשמור על התדר במוח כל הזמן, להפעיל את הקצב, ואז תיקחו את המוזיקה הזאת, שימו אותה על הלב, הופה. הצלב יפעל לכם על הלב. הצלב זה צדיק הלב, זה צפון לדרום ים וקדמה, זה המפתח של הלב. הוא לא נמצא רק אצלב, הוא נמצא כפול ומוכפל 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 ומוכפל, ויוצר לך את עצי שיטים עומדים. לימודי אהבה הם לומדים. האור המופלא, אור היוד יוקדים, הלו המה, יורוך ומורך בר יוחאי. ברכת הכהנים זה היוד יברכך, היוד ברכך, היוד חונך, היוד שומרך, היוד יסדך, היא יאר יישא. זה אנחנו הכהנים שמלמדים אתכם את הכנות, מלמדים אתכם איך לעשות כנות, איך לשים את ירושלים על עורי, איך לרקוד אותה, איך לשמוח אותה. אלוהים שמח, שמח. אתם לא צריכים לפברץ למישהו חיצוני, להגיד לו תודה על משהו פנימי. אתם מבפנים חיים את התודה, חיים את היהודה. יהודה, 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 אתה יהודה, שם עליך יוסף, הופה, ומעיף את כל החרא מהראש. הופה. כן, כן, יש לכם הכל, יש לכם את מה שאתם צריכים. מלכים, גופרית, פטיש, שבו על פטיש, שניצלים, אנחנו נלמד אתכם לעשות את המדיטציות, לרקוד את כל העניין, לקבל את הרננה, להתחיל להפעים, גלח הכל, לגלח, ועשה מה שיחזקאל עשה תעשו. כוח לך תער גלבין ותעביר על כל פאת ראשך, הכל, אל תקשיבו לאף אחד. השיער הזה של הדוסים זה בכוונה כדי להשחיר אתכם, סודי, סוד, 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 מוסד, הכל סדום. זה כל הדוסיות, זה סדום. דוס זה סדום. דוס זה המחשב, זה התוכנה של מר זיפי ביל אייטס, הכלב בן כלבלב, בין 1000 כלבים. היא לא נושא, היא לא הנושא. הולה, יפה. בואו נקרא את יחזקאל ל"ח, איך אנחנו הולכים לרסק להם את הצורה. ויהי דבר יהבה אליי לאמור, בן אדם, שים פניך אל גוג, ארץ המגוג. גוג זה גם הבית כנסת, זה גם גוגל, זה גם הכנסת, זה גם השלטונות, זה גם הפקחים, זה הפקידים, זה הבנקים, זה כל הכוס אימא שלכם שנתתם להם, כי אתם אלה שמממנים והם לא יכולים לשלם. אתם לא מבינים שבלי הכסף שלכם הם לא קיימים. תפסיקו להכיל את הזבל הזה, קומו. אנחנו בעצם פונים לגוג ואומרים לו, הק, בוא ראש משך וטובל, הק, ינבא עליו, הנה אני מנבא עליו, ואני מנבא עליו, ומנבא עליו, ומנבא עליו, בלי הפסקה, עד שיגמור אותו. ואמרת, כה אמר אדוני יהבה, הנני אליך גוג, נשיא ראש משך וטובל, חפש מי ינענע אותך, מה שנקרא. ושובבתיך, אלוהים כתב, ונתתיך אחים בלחייך, והוצאתי אותך ואת כל חיליך, סוסים ופרשים, לבושי מכלול כולם. אלוהים עושה את כל הבלעיץ הזה, ואת כל התוכנית המגעילה הזאת. פרס, כוש ופוט, איתם כולם מגן וחובה. אנחנו ישראל, מדינת ישראל היא בירת הקבל, היא בירת הזבל של הזבלים, מדינת השטן הציונצית, נציונצית. כמה אני שונא אותך מדינת השטן, שונא אותך, שונא ואוהב לשנוא אותך, היא המגעילה. תחנקי ותשרפי באש, את וכל מי שמאמין בך, וכל מי שנותן בך את הכסף, וכל מי שנותן בך את החיים, שילך איתך. מי שלא עוצר אותה עכשיו חבל על החיים שלו, ומי שלא איתנו נגדנו, לא יעזור כלום. מי שלא עם הדבר הזה הוא נגדנו, והגיע הזמן להגיד את זה בקול. תפסיקו לפחד את זה, זה הערוץ הזה שאנחנו מדברים פה, ופאקינג גוד מורנינג וייטנאם. אנחנו בפאקינג מלחמה, ואף אחד שלא יתחיל לשחק לי משחקים. איפה יהודה? קומו,
תתעוררו הרעיות, יושבים לי כל היום בטינדר, מחכים לי עוד איזה בחורה שתיקח אתכם. בואו תראו מה זה ערות, מה זה נשים, מה זה בחורות, מה זה מדהימות, וכמה מדהימות. אתם לא צריכים את הטינדר יותר. לא יהיה לכם זמן אפילו להתעסק בזה, מרוב שתהיו עסוקים באמת במקדש האמיתי שלכם, ולא לחפש כל היום איך לכבוש עוד משהו. אלא אתם, תכבשו אתכם, תכבשו שימו כבשים, כבשים זה לשים את הציצית עלינו, שזה בכלל בתוכנו. להכיר בבית המקדש המדהים הזה שיש בתוכנו, ולאט לאט ציץ נזיר הקודש ייבנה בתוכה. כי ציצים מופרחים נעשה, אדם נאמר בעבורך בר יוחאי, אתה ציץ נזיר הקודש. יש את זה גם לנשים וגם לגברים, זה לא ציצית שאמנון יצחק לימד אתכם החמור. כן, תודיעו לו שהוא חמור, ושהנביא אפרים הודיע לו שהוא חמור, ושיכול לקפוץ לי עוד 1000 פעם, כי נתתי מצחך כשמיר מצור, ואף אחד לא יכול על הנביא אפרים, בכל המידע שיש לנו פה, ושאף אחד לא יספר לכם סיפורים. פרס, כוש, ועיקון ואחל לך אתה וכל קהליך, המשפט הזה שמנו להם עם המחולה והרדיו, יש לנו רדיו נייד במחולה, שאנחנו שקופה, עמדנו, היינו כמו פל גלגלץ, עמדנו מול מתחם חיסונים, מול פטריה ומגן רבי, זבי שלהם, הפירמידה שלהם, והוכחנו לדבר הזה שנקרא כיפה. הכיפה המסתתרת הזאת, הכיפה של הר הבית, זה אותה כיפה שאתם שמים בבית כנסת, אותה כיפה לבנה שאתם שמים בבית משפט, ואותה כיפה שחורה שאתם שמים לישיבה. יא פינגווינים הזויים, פאקינג הזויים, ואנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים בכלל, ואנחנו כולנו עובדים עבודה זרה בזמן שאלוהים שלח אותי להגיד את זה, ומשמיע אבן מהר אפרים והנוצרים מנצרת. ישו היה מנצרת, לא היה מוותיקן. אף אחד לא יעבוד עליכם. ישו הוא זה ששמר על יהודה. הברית החדשה הזאת היא כתובה פה בתנ"ך, שאתם זלזלנו בו, כולנו זלזלנו בו, כולנו, אני גם זלזלתי בו. מאיפה יש לי את המידע הזה אם לא היה לי אותו במקור, אם לא היה אבא שלי מכה בי עם הדבר הזה בקטע טוב, ולא מפסיק להגיד לי כמה שהמידע הזה יקר, אם הוא יגיע אליי כדאי לדעת להשתמש בו, וזה מה שאנחנו עושים פה. כל מי ששואל מה אנחנו עושים פה, מה חשבתם שאלוהים לובש איזה 2.5 מיליון איש? מה נראה לכם ש18 מיליון יהודים שחצי מהם בכלל התבוללו אם לא יודע מה, הם אלה שישארו בעולם? רק אלה? מה נדפק לכם? אז צורה אלוהים כל כך משעמם לו לעשות כל כך הרבה אנשים בעולם ולהרוג אותם ביום הדין? די, מה אתם? תבינו שהם אלה ששמרו על אלוהים. אתם לא מכירים ברוח הקדושה, אתם בכלל לא יודעים שהיא קיימת. כל כך קשה עבדנו בשביל להרוס גם את השארית שנשארה להישלח לכם פה. תבינו כמה זה הזוי. אז לפחות קצת לפתוח צוהר, לפתוח עוד צוהר, לפתוח עוד צוהר, ואז לאט לאט נהיה פה קבוצה של אנשים שמתחילה להבין את המילים האלה, ואני אפסיק לצעוק ואני אתחיל לדבר, ואני אשמע אוזניים עם לב שמקשיב ותומך בדבר הזה, ומרים את הפרח הכדור הזה, ומצייר בשמיים את אלוהים הקדוש שבא והוריד לכם את הדרך שבה אתם צריכים להיות בה, שזה פרח החיים, ולהוציא את הקובייה המסריחה הזאת מעלינו. הקובייה שסגרה אותנו מחוץ לקופסה, מתוך הקופסה שמו את זה עליכם גם באוניברסיטאות, ושמו את זה בכל מקום. הריבוע הזה כללה, אתם לא בשום ריבוע, אתם לא יצאתם מריבוע ולא נכנסתם לריבוע, אתם פשוט הסכמתם שיעשו מכם ריבוע, אבל אתם לא ריבוע, לא מבפנים ולא מבחוץ. לא, אתם לא יוצאים פה מהמטריקס לצאת מהריבוע, אלא אתם מכירים בעובדה שאתם בתוך כדור. אנחנו בתוך כדור, אנחנו לא על הכדור, אנחנו לא מעל אלוהים, אנחנו לא בורא מציאות, ואני לא מקבל את הדברים שאין ביכולתי לשנות. זובי, אתה לא מקבל שום דברים שאין ביכולתך לשנות, אין דבר כזה. אתה לא צריך להכיל שום דבר שלילי בצורה שלילית. אתה יכול להכיל כל דבר בעולם, כן, אבל לא לשים אותו במקום שלילי ועוד לשלם על זה מחיר ואחר כך להגיד מה קרה לי. אתה צריך להכיר בזה שזה שלילי, ואז לדעת שזה פוגע, ואז להכיר בדבר הזה ולתת לפגיעה הזאת לעבור בך. אבל לא להגיד אני צריך לקבל את הדבר הזה שאלדרנוחום עובר לי מתחת לידיים. מה פתאום? תקום תילחם על זה, תתאבד על זה, ותעשה הכל בשביל לעצור את זה שעוברים מוגשים כעוברים במסעדה.
ריבונו של עולם, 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 תעצור את העולם הזה בבקשה, עכשיו. מקבוצה קטנה של אנשים אנחנו נצליח להגיע לעוד אנשים. אין פה שום תקציבים, אין פה שום כסף, אנחנו כלום ושום דבר, אבל אנחנו הכל, כי אלוהים נתן לנו את המפתח להוציא את השקר הזה מהלב. אתם מחזיקים בתפילין ביד, אתם מחזיקים באקדח הזה שיורה בראש של האמא שלכם ובילד שלכם. יא סוטים פדופילים, אתם פדופילים. מי שמניח תפילין, אתם סאדו פדופילים, אתם מזוכיסטים, וזה כולל את כל בני המשפחה שלי. ואחרית שנים תבוא, מימים רבים תיפקד. שימו לב איך אלוהים ידע שהוא יבוא אחרי הרבה שנים. אני לא סתם מדבר פה בביטחון ולא אכפת לי ולא מפחד מאף אחד. וואלה, אם גוג יותר חזק ממני, שיהיה לכם לבריאות איתו. תהנו מכל ה-5G שהוא הכין לכם פה לחגיגות האלה. לכו לזריקה 4-5 גם 6, 7, 8 מחכים לכם בתור, סמרטוטי אדם. ואחרית שנים תבוא אל ארץ משובבת מחרב, מקובצת מעמים רבים, על ערי ישראל אשר היו לחורבה תמיד. ככה נראית באמת המדינה שלנו. ואם העמים הוצאה וישבו לבטח כולם, הם לא יודעים אפילו שגומרים עליהם. ועלית כשואה כענן תבוא. את זה אתם רוצים להשאיר פה, ואתם מתעצבנים עליי שאני מדבר ככה. שימו לב, זה מה שהיה אמור להיות פה. ועלית כשואה תבוא כענן לכסות הארץ, אתה תהיה וכל אגפיך ועמים רבים אותך. כה אמר אדוני יהבה, והיה ביום ההוא יעלו דברים על לבביך, וחשבת מחשבת רעה. הנה גוג, הנה אתם, הנה הרבנים שלא אמרו לכם, שהם בעצמם הזריקו אתכם לזריקה הזאת. הם בעצמם חשבו את המחשבת רעה, בגלל שמלכתחילה המחשבה שלהם הייתה רעה. מלכתחילה, אל תגידו לי יש רבנים טובים, אין רבנים. רבנים זה תרבית, זה נסך. אין דבר יותר גדול מנסך שלקחת על אלוהים, אין. אפילו בכסף שלקחת נסך מבן אדם זה לא כמו לקחת נסך על מזוזה או נסך על תפילין. 6,000 שקל עובר בתעשייה של הזבל הזה, גם בשביל להרוג את הילד, את העז, וגם בשביל הכבש הזבל הזה, וגם בשביל לעשות ממנו את התפילין המסריח הזה שאתם שמים על הילדים שלכם כמו סמרטוטים, במקום ללמד אותם מה זה בר מצווה באמת. והמצווה באמת היא בכלל פרו ורבו, להיות באמת גבר. קומו כבר. כה אמר אדוני יהבה, והיה ביום ההוא יעלו דברים על לבביך, וחשבת מחשבת רעה, יא מסטוליו זבל, ואמרת אליה על ארץ פרזות. הנה גוג, הנה ביבי, הנה בנט, הנה אתם, רואים לכם חרא על הראש שלכם. ושלח אותנו עם המידע, עם המגילה, למרות שאנשים סתומים, למרות שסתמתם אותם, למרות שדיממתם אותם, ועכשיו דפקתם להם צפירה, 4 צפירות על הראש. כולם בהלם עדיין, לא מצליחים בכלל לעכל את הראש שלהם. בל"ג בעומר עלק הולכים לעשות ל"ג בעומר כאילו הם חוגגים משהו, לא מבינים שזה בכלל חגיגה של הבונים החופשיים. ירושלים הבנויה, הבונים החופשיים. יד לבנים, לוציפר, הבונים החופשיים. כל החיים שלכם בונים חופשיים, לעם חופשי, עלק חופשי, עם חופשי, זבי. ואמרת, אני אשטוף לכם את האמא של הצורה שלכם מהחרא הזה, אני אשטוף לכם הכל, אני אוציא לכם את הכלבת הזאת מהגוף. זה כלבת, זה סרטן, זה האמא של השטן, ויש את זה על 8 מיליון איש, 9 מיליון איש פה. הנה על רבקום ארס, קומו כבר. רק ככה תשטפו את זה. זה זבל, אז בזבל אנחנו נטפל בכם. ואמרת ואלה על ארץ פרזות, והלוואי וזה יזיז מישהו, והלוואי ומישהו יתבע אותי גם על זה, הלוואי לעשה מזה אחלה משפט ראווה, רק שמישהו יקום כבר. יושבי לבטח כולם, בוא את זה אני אקריא לך בבית משפט אדון שופט יא כלב. ואמרת אלה על ארץ פרזות תבוא השופטים, יושבי לבטח כולם, יושבים בין חומה, הנה הם יושבים ועוד הם מגינים עליך השופט יא זבל. בין חומה ובין בריח להם דלתיים, לשלול שלל, לבוז בז, להשיב ידך על חרבות נושבות. על מי אתה בא לעבוד? עלינו אתה בא לעבוד, אז הנה אלוהים שולח לך את המסר הזה, ואתם המטומטמים שמקשיבים להם ומפחדים מהם וממשיכים לשלם להם את המיסים. הנה בבקשה, זה מה שהולך להישאר מהזבל הזה. עושה מקנה וקניין, יושבי על טבור הארץ, שבא ודדן וסוחרי תרשיש, וכל כפיריה יאמרו לך על לשלול שלל באת, אתה בא לבוז בז, יקלת כעליך לשאת כסף וזהב. אין לי גרון כבר לקרוא את זה, 1,000,000 פעמים קראתי את זה, ועול אף בן אדם מכם לא מגיב חוץ ממי שבאמת מגיב, אבל כולם חושבים שזה במקרה. איך במקרה כל הדברים האלה יעמדו מול העיניים שלנו ויקרו לנו מול העיניים ואנחנו נעמוד מנגד ונסתכל על זה? איך? לא יכול להמשיך לקרוא, אני חייב לעצור, אני חייב לנשום. מקווה שזה היה מועיל, אולי הצלחנו להתעורר, אולי מישהו יתעורר.
בוא נשים איזה שיר ככה לסוף, שיהיה ככה גם בסבבה. למה הדבר הזה, אני מודה, הוא בדמי, הוא בדמי, הוא בדמי, הוא בדמי, הוא בדמי, הוא בדמי, לגמרי, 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 לגמרי בדמי. אז אנחנו באמת נעשה את זה ככה, וניתן פה בפליי, נחזיר טיפה את הקצב. אוקיי? והיידה. נתראה בתוכנית הבאה. יס! זה יכול לשגע, אין ספק. צריך להירגע, לנשום, להבין שאלוהים הוא מאוד מיוחד, מאוד גדול. יס! יאללה, טוב, אנחנו נסיים פה עם הקצב המגניב הזה. אנחנו נעלה לשדר נטו את הנבואות, מי שרוצה לשמוע אותם, הם מוזמנים באהבה.